נושא א', היום עלה לי מרומים התלמיד שלנו גבי הירש ברג בתשנ"ח לפני כ"ד שנה נרצח בדרך מן הישיבה לפנימיה. הוא היה שקדן גדול ומידות טובות ורציני. הוא עלה מ... לא זוכר, הונגריה, משפחה מתבוללת לחלוטין, בלי תורה, בלי ארץ ישראל, בלי כלום. אבל הוא חשב והבין ותפס את עצמו ועלה לארץ. במען דעת שאדם הוא בן חורין ולא להיות מושפע על ידי הסביבה. והוא נהרג על מצוות יישוב הארץ. כידוע, מצוות ארץ ישראל מתחלקת לשלושה חלקים. דבר ראשון, צריך לעלות לארץ ולגור פה, מה שנקרא ישיבת הארץ. נושא שני, צריך ליישב את הארץ, לבנות בתים ולנטוע כרמים בארץ הזאת, מה שנקרא יישוב הארץ. דבר שלישי, צריך לכבוש את הארץ, מה שנקרא ירושת הארץ. זה לא שלוש מצוות, זה מצווה אחת עם שלושה חלקים. כי אם אדם עולה אבל אין יישוב ואין ריבונות, זה לא כל המצווה. כל המצווה. וגם אם הוא מיישב אבל הוא שם וזה תחת שלטון טורקי, וגם אם הוא כובש אז הוא לא עולה, הוא לא מיישב. הוא כובש, אז זהו, שלטון צבאי מרחוק, כן. וזה רק מי שגר בארץ ולא עוסק בחקלאות ולא עוסק בנכס לבת, הוא לא מקיים את כל המצווה? המצווה לעלות היא מוטלת על כל אחד. מצוות היישוב והכיבוש היא מוטלת על הכלל, לא על כל אחד. הרי נשים, לאו, בנות, כיבוש, אין. אלא אתה עוזר לכלל, תורם מה שאתה יכול, מספקות מים ומזון וכן. אמנם יש פוסקים שאמרו שישיבת הארץ בלי כיבוש זה לא מצווה. כי צריך לשבת בארץ ריבונית. כך רבי יהושע מקוטנה ושות יהושע תמולקו, כך רבי צדוק הכהן מלובלין. אבל זה דת יחיד. כל הדורות עלו לארץ תחת שלטון זר ולא יכלו ליישב, ואמרו שזה מצווה מצווה. הוא טוען שעלייה לארץ זה לא מצווה אלא זה מכשיר מצווה. מכשיר מצווה זה חשוב מאוד. כגון, הוא אומר, אחד לש, זרע, קצר, לש, עפה, עשה מצה. המצווה לאכול מצה. ואותו דבר, ישיבת הארץ. אי אפשר לכבוש את הארץ אם אתה לא, בונה אותה, מיישב אותה. אבל זה לא מכשיר מצווה. זה חלק, כן? צבא זה לא מצווה של גופו? זה לא מצווה ש... בגופו? כן, אבל יכול להיות שהוא ילד מעל גיל בר מצווה
יכול להיות שהוא זקן שתש כוחו, יכול להיות שזה אישה, כמו שהזכרתי קודם. והדבר השלישי זה הכיבוש. האם על ארץ ישראל צריך מסירות נפש? כי כל מצווה ידוע. מחללים שבת, סכנה. חוץ משפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, או בשעת הגזירה, או בשעת השמד. אומר מלך הכוזר לחבר, למה אתה עולה לארץ? הנסיעה מסוכנת. ונשמרתם. הוא אומר, א', זה לא מסוכן. סוחרים נוסעים, זה קנה מידה. ב', גם אם היה מסוכן, זה לא יותר מסוכן מהכיבוש. טוב, כיבוש אין צורך לומר בתורה. שיש מצווה לכבוש גם אם זה מסוכן. זה בדיחה. צבא זה תמיד מסוכן. או השם יעשה נס. אם הוא יעשה נס, אז למה מי שנשא אישה ונטע כרם וכולו וכולו ולא הולך לצבא? ולמה כתוב גט על תנאי? ולמה ולמה? צבא זה מסוכן. ועושים. אז אותו דבר עלייה. ואותו דבר כיבוש. אותו דבר יישוב. כי זה מצווה אחת. יש כאלה דברים, מצווה שכוללת כמה חלקים. תפילין זה שתי מצוות. לא תותפון זה. אבל בית המקדש זה מצווה אחת. וכמה יש דברים בבית המקדש? עשרות, אולי מאות. אבל זה מצווה אחת. שכוללת חלקים. לכן, עולים לארץ. תחת הסכנה, וככה היה כל הדורות. מיישבים את הארץ. בונים אותה, בתים, כחמים, שכונות, תחת הסכנה, וכך היה כל הדורות. ובוודאי, לוחמים, וככה לא היה כל הדורות, כי לא היה לנו צבא. אבל על ארץ ישראל צריך מסירות. אם כי מסתבר שעלייה לארץ זה לא מסירות כמו לצבא. צבא, אדם צריך להילחם גם עם הסיכוי, הסיכון שיהרג הוא 100%. לא שכל צהל יהרג, אבל שהוא יהרג. והרבה פעמים היה כך. אבל עוד לארץ, ודאי זה לא, או ליישב, זה לא סיכון 100%. כל דבר כעניינו כסברה שלו. מה הסברה? אם התורה סיפתה, הרי אתה יודע שיהיה אפשר בלי סכנה, סימן שהתורה סיפתה בסכנה. ברוך השם בימינו, זה לא מסוכן לעלות, זה לא מסוכן לבנות בתים ולמתוח חמים ולהקים יישובים, וזה לא מסוכן ללכת לצבא. אז זה מסוכן. אנשים שנהרגים בצבא, פי 50 נהרגים בתאונות דרכים. ופי אלפים באישון. לפי זה אסור לשן. כן, אסור לשן. צריך מסירות נפש, כן, כן. וכן הלאה. והכי מזיק, כידוע, זה הסוכר. הרוצח הראשי של המין האנושי, הסוכר. ולכן, יחסית, זה לא מסוכן. אחרי תגיד, אסור לעשות בבית מדרגות. לפעמים אדם מחליק, מת. כמו אחותו של הרב זודו. אסור חלון כנף. יש לי חבר, חטף חלון כנף בפנים ומת. אסור לנסוע ברכב, יש תאונות. אסור ללכת ברגל ברחוב, כי שליש או רבע
זה הולכי רגל. אם כן, נשב בבית ונרעד. אסור לחמם בגז. אסור חשמל, יש מתחשמלים. טוב, טוב, הבנו את העיקרון. זה נקרא לא להגזים. מסילת ישרים, פרק ט', בסוף, שכיחה היזקה, לא שכיחה היזקה. עד כאן נושא א', לעילוי נשמתו של הירשברג. גבי הירשברג, גבריאל הירשברג. ניסה ליישוב, ומי בונה בתים ונוטעת כרמים? יש אדם הוא בונה בית. אתם חושבים שהוא בונה בית? הוא לא יודע לבריג בורג אחד. אבל הוא משלם לקבלן, זה נקרא שהוא בונה בית. אותו דבר, נוטע כרם. הוא לא חייב להיות חקלאי, אבל הוא תומך בחקלאות. למשל, הוא קונה פירות מארץ ישראל ולא פירות מגויים. אני רומז למשהו? לא, לא רומז, אומר גלוי. אם כן, אז גם לה זה חלק. הרדווז אומר, מספקת מים ומזון לחיילים. עכשיו יש חיל אספקה. פעם לא היה חיל אספקה. אז היא מביאה לו אוכל. אמר רבינו הרב סיודה בימינו, מספקת מים ומזון, זה שירות לאומי. כי אם אין שירות לאומי, האומה נופלת, אז גם הצבא נופל. הבנו. נושא שני. האם צריך להתפקד למפלגת נועם? בוודאי. מצוות יישוב הארץ. צריך להקים מדינה, אבל לא מדינה, מדינת כל אזרחיה. צריך להקים מדינה עם יראת שמיים וכו'. מי מבלי יראת שמיים? יותר טוב מכלום. אבל צריך יראת שמיים. צריך מדינה נורמלית. יוצא שמי שמעורב בפוליטיקה בצורה חיובית, הוא מקיים מצוות יישוב הארץ. וכידוע, הממשלה העכשווית היא מאוד בעייתית. אז צריך להקים מפלגה אחרת. אבל בנועם יש רק אדם אחד. סבלנות. לא מקימים מפלגה ביום אחד. בפעם הקודמת נבחר אדם אחד, אבל על פי כל הסקרים וזה, היה יכול להיות 2 ו-3, אבל אנשים חשבו שהוא בזבזו כל. עכשיו ראו? יותר יצביע. אבל מה זה משנה אם אני מצביע או לא? אני אדם פרטי. על זה אמר הרמב״ם, ללכות תשובה. כולו זכאי צדיק, רובו זכאי צדיק, רובו חובות, רובו מזרובות, רשע, מחצה על מחצה, בינוני. וכן העיר, וכן המדינה, וכן העולם. יכול להיות מדינת ישראל, חצי זכאי, חצי חייב. והאדם הזה עושה מצווה אחת, אומר הרמב״ם, מכריע את הכל. לפעמים יש מפלגות שנפלו על חודו של כל, כל אחד. ולכן, מצווה להתפקד לנועם, יתר על כן. הבוחר, הוא מתלבט. כשהוא רואה שהרבה אנשים התפקדו לנועם, זה נוסח בלבול. לכן זה מצווה. האם מותר להתפקד מכסף מעשר כספים? לא. מעשר כספים זה לעניים. אבל המדינה בלי נועם היא ענייה, שמענו, שמענו, זה לעניים. אבל אדם שאין לו כסף, אז הוא יכול להתפקד עם הכסף שלו ולא לתת לעניים.
כי לתת לעניים זה יפי, היכולת. להתפקד, הוא יכול. זה לא עולה מי יודע מה, מיליונים. הממשלה הזאת היא מאוד בעייתית. אבל זה לא סיבה להתייאש. כבר היה לנו מדינות מלכות בעייתית. למשל, אחת עשה יותר עבירות מכל המלכים. העבירות הענקיות של הרבה מנבט אצלו הנה גרושים. הרס, בנה את יריחו שלא יהיה פה סימן של נס. התחתן עם גויה, בנה מקדש לבעל, בנה מקדש לאשרה, ציווה לכתוב, אין לך, לא יודע איפה, על קרן השור, אין לך חלק באלוקי ישראל. אה, עבודה רצינית זה. תחפשו משהו שהוא לא עשה. אז מה יהיה איתנו אחר הזה? אל תדאגו. תמיד הקדוש ברוך הוא מביא מישהו שיעמוד נגדו ענק שבענקי הענקים, יותר חזק מאחר. ומזה אליהו הנביא, אליהו התשבי, אדם ענק. וגם קודם היו נביאים, אחיה ויהוא, אפשר לדמות לאליהו הנביא. אז גם היום יש ממשלה כזאת כזאת, והרב, והקדוש ברוך הוא גם הביא את אליהו הנביא אחד. השם שלו מתחיל בטט, נגמר בוו, יש א' באמצע. חידה מאוד מאוד קשה. והוא אליהו. הוא יותר חזק מכל הממשלה. זה לא אומר שמחר הוא יפתור את הכל. גם אליהו הנביא לא פתר את הכל. אבל אליהו הנביא, זה לא בכיס. לא שמים אותו בכיס, אדם כזה. ולכן לא להתייאש, לא להתאבד, לא לנסוע לאמריקה, לא לעזוב את הישיבה, לא להישאר רווק וכן הלאה. הכל יסתדר. אם לא היום, עוד שנה, לא שנה, עשר שנים, לא עשר שנים, מאה שנה. אבל זה יסתדר רק עם המילים, בלי לעמול. וזה לא יסתדר. לכן, מצווה גדולה, להצביע, לרשם, בנועם. לא יודע כמה זה עולה, כמה זה עולה. מה? שמונה עשרה שקלים על גיל עשרים. אז מהר, לפני שתהיה בן עשרים. זה חומרה, זה לא... שמעי, זה לא הרבה כסף. גם אני... גם אחרי עשרים ושמונה עשרה, כל בחושים. כל מי שלומד בישיבה, גם הבוקים, שמונה עשרה. אפילו מעל גיל עשרים. כן. חסכנו כסף. תנו לו 10%, אז זה 18 שקל, בסדר. אז גם אני נרשמתי וזה, וגם אשתי, כי גם נשים חייבות במצוות ויזמים את זה, אמרנו. היו צריכים לצלם אותי, כשאני מצמא, כשאני נרשם. אם הייתי יודע שלא יצלמו, לא הייתי נותן. מה? סתם אני עושה מצווה בלי שיהיה לי מזה תפארת בתקשורת? כן, מה אתה אומר? איך אישה יכולה להיפקד למשהו ציבורי? אה, כי אסור לאישה להיות חלק ממפלגה. אה, אסור לאישה להיות חלק, לא לחיים, להצביע בעד מפלגה. וגם להיפקד זה יותר מלהצביע. זה כמו להצביע.
ומעשה שהיו ביישוב לפני קום המדינה בחירות. החילונים בחרו, החרדים אמרו אסור, אסור לאישה לבחור פוליטיקה. והמזרחי כדרכו בקודש, כן ולא ולא וכן, החליטו לשאול את הרב קוק. אלה שהיו בעד זכות בחירה, כי הרב קוק הוא ליברלי, אבל אלה שלא היו ליברלים אמרו לא לשאול את הרב קוק. מחלוקת. בסוף אמרו נשאל את הרב קוק ועוד אנשים, ועוד רבנים. שאלו את הרב קוק ועוד רבנים, אמרו כל העוד רבנים, מי אנחנו, מה אנחנו? הרב יחליט לבד. אני מחליט שאסור. אוי ובוי, קטסטרופה. כי הוא הקל ביתר המחירה, אז הוא סוג מקל, מי המקל? אמרו אלה שהיו בעד זכות בחירה לנשים, למה שאלתם את הרב קוק? אמרנו לכם, לא אמרתם לכם. בסוף הרב קוק מודעה אסור להשתתף נשים בבחירות, טק טק טק, גם שני מאמרים במאמרי הראייה קילומטר. זה הייתה מודעה על הדלת של הישיבה, רחוב הרב קוק. על הדלת השנייה מצווה על כל אחד להשתתף בבחירות. אמר הנזיר לרב קוק, זה סתירה בין דלת לדלת. אמר לו, אני מבין בהלכות ציבור. כלומר, אסור לערב אישה בדברים האלה. אבל אם אלה מערבים, אז נפסיד קולות בגלל זה. לכן, אין ברירה. צריך, ואין סתירה בין דלת לדלת. עד כאן מפלגת נועם, ושם, איך קוראים לו? אבי מעוז. הוא מעוז ומגדול. מעוז צור ישועתי. לא כמו אליהו הנביא. אלישע. מדרגות. טוב. עד כאן.